לא תספיק לשישה מיליון אף פעם לא נוכל לקלוט את גודל האסון היה לו חזון סופי הפתרון כולם הולכים לישון וזה היום האחרון אחד ועוד אחד עם שלם כמעט נקחד שאפילו האמיץ ביותר לא שרד אף אחד לא בן אדם כל אחד נהיה מספר שעומד בתור ארוך לא לראות את המחר כל כך הרבה בכי ואפילו לא דמעה כל כך הרבה סוף וזו בכלל ההתחלה המון תפילות צעקות ולא שומעים צליל ואיך המשיח לא בא כבר להציל מטרות נאות במטווחו של השטן אי אפשר להתחבר ולברוח אין לאן טמפרטורה מתחממת ונדבקת לרגליים אפר לאפר הנשמות לשמיים מסכת השקרים, חסרי אונים, עוד נאבקים על החיים, נרצחו, נשדדו, דחו, נשמותיהם, מוספרו, שועבדו, לא נשכח את...